אז בוקר טוב, אהובים שלי, מה נשמע? הקרית הזאת לא סימטרית, וזה משגע אותי. טוב, אז היום אני הולכת לספר לכם על אסטרטגיית התוכן שאני חושבת שהייתי מתחילה איתה, אם הייתי עכשיו מתחילה מאפס. אז כל מי שעכשיו פה, ככה בצעדיו הראשונים, או שהוא לא צבר המון מומנטום בסושל, או שכבר הסושל לא עובד לו, והוא רוצה ככה לשנות אסטרטגיה למשהו שכן עובד, בואו תקשיבו לי. הדבר הראשון שהייתי עושה, כמו בהשקעות, מי שכאן אולי מהתחום, יש פה כמה חבר'ה חזקים מאוד, בעצם יש את המושג friends and family. למי אתה הולך קודם לבקש השקעה? לפני שאתה דופק בדלת לכל מיני משקיעי הון סיכון, לפני שאתה מוסיף כל מיני אנשים בלינקדין ומבקש מהם להשקיע בחברה שלך, לפני שאתה יוצר כל מיני קשרים, אתה הולך לחברים ומשפחה. האנשים שהכי קרובים אליך, שיש סיכוי שהם אשכרה ישקיעו במיזם שלך. בדיוק מאותה סיבה, גם כשאנחנו מתחילים ברשתות החברתיות, אנחנו רוצים קודם לקבל את הסביבה שכבר אנחנו מכירים. הרי לצבור עוקבים חדשים מאפס, בדף שיש בו אפס אנשים, זה מאוד מאוד קשה, זה כמו ביצה ותרנגולת. זה כמו לבוא לעבודה ולהגיד, אין לי ניסיון, ובדרישות של המשרה צריך ניסיון. אתה אומר, אבל איך אני אתקבל אם אין לי ניסיון? אז הוא אומר, לך תביא ניסיון, כן, אבל איך אני אתקבל? זה לא נגמר. וכנ"ל ברשתות החברתיות. רוצים שאנחנו רוצים עוקבים, אבל יש לנו דף עם 0 או 100 או 1000 עוקבים. זה לא משכנע אנשים חדשים לעקוב. זה לא, כאילו, בן אדם אומר, למה שאני אעקוב אחרי הדף הריק הזה? מצד שני, עד שלא יעקבו, זה פשוט ביצה ותרנגולת, זה מעגל שלא נגמר. אז לכן יש לנו את המושג friends and family. מה זה אומר? אני אתן לכם כמה רעיונות, תעשו עם זה מה שאתם רוצים. האנשים הראשונים שיתדלקו את האינגייג'מנט תחת הסרטונים שלכם, זה שאתם חייבים לייצר סרטונים כל הזמן על בסיס קבוע שהם מוארים, נראים טוב, עם הפרצוף שלכם בתוך הסרטון, זה אתם כבר יודעים, שמעתם את זה 1000 פעם, לא רק ממני, מכל מנטור אחר על הפלנטה הזאת, אני ממש לא מגלה לכם את אמריקה, יש מנטורים שכל מה שהם דוגלים בו, זה המסר, תעשו סרטונים. אוקיי, הבנו חיים שלי, 2016 עבר, נכון שזה עדיין רלוונטי, אבל אין פה איזושהי בשורה. הבשורה היא כזאת, הסרטונים שלכם יכולים להיות מדהימים, מעולים, אבל אם אין עליהם אינגייג'מנט, אין עליהם תגובות, אין שיתופים, אין איזושהי תנועה, זה כוסות רוח למת. אוקיי, אני מכירה אנשים מעלים, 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 פשוט יוצא להם הרוח מהמפרסים, כי זה לא מתקדם לשום מקום. אתם רוצים, כמו בהשקעה הראשונה, ללכת לחברים ומשפחה. אז יש כמה דרכים, אתם יכולים לרשום לכם, או לרשום לכם בראש, מה שנוח, תכף אני אשאל אתכם למה אתם הכי מתחברים. אז דרך אחת, זה פשוט לבקש שיגיבו, יעשו לייק, יעשו שר. אז דרך אחת שאני אוהבת, זה כשאני לוקחת את הטלפון, ואני נגיד העליתי פוסט חדש באינסטגרם, נכון? יש לכם את המטוס נייר הקטן הזה בשביל לשתף את התמונה או את הסרטון, אז אני פשוט יכולה לשלוח בהודעה פרטית את התוכן שהעליתי, זאת אומרת את הפוסט או את הסרטון, לחברים. אז אני ממש נכנסת לפוסט, ואז אני מסמנת בשיתוף את כל החברים שאני כאילו לא מתביישת לבקש מהם תגובה. כאילו אנחנו במספיק חברות בשביל לבקש. או אנשים שדיברתי איתם לאחרונה, שגם אנחנו כזה בתקשורת, אז זה לגיטימי ממני לבקש מהם שיגיבו לי. אז אני שולחת במטוס נייר לכולם, פליז תגיבי לי, או שאני כותבת משהו, אשמח לתגובות, או משהו כזה, וממש את ההודעה אחת, זה שולח לכל האנשים שאני בחרתי ברשימה. אוקיי? זה שיטה אחת בעצם, לשלוח לחברים ומשפחה, את הסרטון, כל מי שיש ברשימה הזאת מקבל את הפוסט שלנו איכשהו עלה, ואתם יודעים מה? לחלק זה יהיה סבבה, חלק כאילו יגידו מה היא שולחת לי עכשיו זאת, אבל הם ייכנסו להגיב בכל זאת כי לא נעים,
אז כבר קיבלתם בוסט של עוד קצת אינגייג'מנט על הסרטון, ועליתם נניח מ-10 תגובות ל-20 תגובות. הדבר הבא שהכי קריטי בשעה הראשונה שהרילס עולה, או שהתוכן עולה, הוא נמדד לפי כמות החשיפה שהוא קיבל בשעה הראשונה, לפי כמות המעורבות. ככה האינסטגרם יודע אם להריץ את זה הלאה לאנשים נוספים. מה זה אומר? שאם יוסי, דנה ושולה הגיבו לכם לסרטון, אז מהר מאוד אתם רצים להגיב להם בחזרה. אולי אפילו לשאול שאלה בחזרה. שולה כותבת, וואי, ממש אהבתי את התמונה, יכולה לכתוב לה מה בדיוק אהבת, ואז היא תענה על זה. או איזושהי יצירת שיח, או מישהו מקילל אתכם, זה הכי מדהים שיש, אם מישהו אומר לכם משהו שהוא לא טוב. כי אז אתם יכולים לפתוח שיח, מה, אבל ככה וככה, כאילו, זאת אומרת, לא לריב בכוונה, אבל כאילו כן להסביר את עצמכם, כן לנמק את עצמכם, כן לתת מענה להייט, בגלל שזה יוצר, יוצר שיח בתגובות, מה שמניע את האלגוריתם. האלגוריתם לא מבין אם זה כללות, אם זה מחמאות, הוא לא מבדיל, הוא פשוט רואה מלא מלא תגובות, מלא מלא אינגייג'מנט, וזה מה שהוא מחפש. יכול להיות שזה פוסט מזעזע והכל כללות, והאינסטגרם או טיק טוק ידחפו את זה בכל זאת, אוקיי? אז מה שאתם רוצים זה ליצור ממש מענה לכל האנשים הראשונים שהגיבו לכם. גם אם זה החברה שהרגע שלחת לה את התמונה, בבקשה תגיבי לי, והגיבה לך מושלמת שלי, אז את עונה לה תודה יפה שלי, או לב, או מה שבא לך. כי אם היו לך 3 תגובות, עכשיו יש לך 6. אם היו לך 5 תגובות, עכשיו יש לך 10. אם היה לך 20, עכשיו יש לך 40. אז זה גם נראה יותר טוב בפוסט, כי תמיד כתוב כמה תגובות יש. וגם אנשים מרגישים טוב עם זה שהם קיבלו מענה בחזרה והם ישמחו להגיב עוד הפעם. וזה גם מניע את האלגוריתם. אז זה גם הדבר שאתם צריכים לעשות. דבר נוסף שאני גם לא עושה הרבה, אבל זאת גם אופציה. פשוט את עם חברה או בן משפחה שלא אכפת לו, או מישהו שעובד לידכם, תיקחו לו את הטלפון, כאילו אל תבקשו ממנו, זה יותר קל לעשות את זה לבד. תיקחו לו את הטלפון, אני עשיתי את זה מלא פעמים. נכנסתי לסרטון שלי, כתבתי מהממת, לייק, סייב, גללתי, מהממת, מושלמת, לייק, סייב, נדירה, סתם, לא משנה מה. ככה כאילו על איזה 20 סרטונים רצוף. למה? זה פשוט מוסיף בוסט של תגובות בבת אחת מבן אדם אחד, משתמש אחר, על כל התמונות שלי. אז אפשר לקחת מכמה חברים את הטלפון, מה אכפת להם, זה סתם תגובה, אם זה חברים קרובים, ולעשות את זה על כל ה... אם הם לא מגיבים לכם, לעשות את זה על כל התמונות בבת אחת, לקבל עוד בוסט על, של, של, על כל התמונות. עכשיו אם אתם עושים את זה ל10 אנשים, אתם כבר אוטומטית נראים קצת יותר פופולריים, וזה רק 10 אנשים. ושוב, אפשר לקחת לדודה, לאחות, לחברה, לידיד, למישהו שעובד איתכם. יש אנשים שהם גם לא פעילים באינסטגרם, שלא אכפת להם, שהם לא יודעים מה הולך שם. אפשר לקחת להם את הטלפון ולעשות מה שאתם רוצים. עוד משהו שאני אוהבת לעשות זה להפעיל סרטון, נגיד ברילס או בטיק טוק, ולהשאיר את הסרטון פתוח. מה זה אומר פתוח? הרי זה מתנגן בלופ. והדבר שהכי חשוב ברשתות חברתיות, זה בעצם הריטנשן. מה זה ריטנשן? זה כמה פעמים בן אדם צפה שוב ושוב ושוב. כמה פעמים השלימו בעצם את המעגל סביב השמש. אז כשהטיק טוק רואה שמפעילים את הסרטון שלכם 20 פעם, 30 פעם, הוא אומר, וואי, זה בטח סרטון פצצה, אני אקדם אותו לעוד אנשים, כנ"ל באינסטגרם. אז אני פשוט אפעיל את הסרטון, אני אשים אותו בצד על מיוט, בינתיים אני אמשיך בשלי, מטלפון של אחרים כמובן, ופשוט זה יריץ לי את הסרטון, וככה אני אנסה לעשות גם מעוד אנשים. אוקיי? אז זה עוד שיטה מגניבה. שיטה נוספת, זה בעצם לפתוח קבוצה באינסטגרם, יש כזה דבר כמו שיחה קבוצתית כזאת, או קבוצת וואטסאפ, ולהוסיף כל מיני חברות, או כל מיני אנשים שיש לכם קשר אליהם, ובעצם להגיב אחד לשנייה. אצלנו בקורס סושיאל למשל, אין לנו קבוצה נפרדת, אבל פשוט אם מישהי מעלה פוסט, היא משתפת את זה עם חברות הקבוצה, וכולן נכנסות להגיב לה. אז אם יש אצלנו, מה זה, איזה 30 בנות בקורס, אז את מקבלת, כאילו לא כולם יראו את זה כמובן באותו רגע, אז את מקבלת
עוד 15-20 תגובות מכל הבנות בקורס כשהעלית תמונה. זה נראה ממש ממש טוב, וגם רואים שכל הבנות כאלה איכותיות ורלוונטיות, אז זה לא איזה בוטים וזה לא איזה פח. ואז הרבה יותר קל בהמשך לקבל קמפיינים, להביא לקוחות לעסק, להראות לאנשים שהנה, כאילו, אוהבים את מה שאתם עושים. אז כל מה שאתם צריכים בשביל שפוסט לא יראה הקיץ של אביה, כי זה ממש נראה רע, לפעמים אני רואה כל מיני מומחים, לא משנה באיזה תחום, ויש פה הרבה מומחים בהדרכה היום, למשל, מישהו כאן כתב שהוא אדריכל, אם אני לא טועה, או קשור לזה איכשהו, אתם יכולים לעשות פוסט מושלם על איך לתכנן אדריכלית את המלון הכי מפואר בדובאי, וזה יכול להיות הדבר הכי מדהים בעולם. או אפילו הגרלה, בואו תזכו בטיסה לדובאי. אם יש שם שתי תגובות, גם אם זה אמיתי, אף אחד לא ישתתף. כי זה פשוט, אנחנו פועלים כמו עדר. אם אנחנו רואים שהרבה אנשים משתפים משהו, מגיבים על משהו, מתעניינים במשהו, זה מושך אותנו, זה נראה לנו פופולרי, ואנחנו רוצים גם. אם אנחנו רואים שיש הקיץ של אביה בתגובות, אנחנו פשוט נברח. לכן, כשאתם מעלים פוסטים, אתם צריכים לזייף בהתחלה. אם אין לכם את ה-Vanity Matrix, Vanity Matrix זה בעצם, כאילו, ה-engagement שיש לכם, שהוא לא מהמילה Vanity, זאת אומרת, זה בשביל האגו יותר, זאת אומרת, שזה לא בהכרח אומר כלום. אני אסביר. למשל, מישהי, שמעלה תמונות בבגד ים שמאוד חושפניות, ובגלל התמונות האלה הגיעה ל-100,000 עוקבים, שזה גברים שהם מתעניינים בה בדרך כלל. עכשיו, זה לא בהכרח אכפת להם מהתוכן שהיא מעלה, זה לא שמעריצים אותה, זה בסך הכל גברים שרוצים להכיר אותה, שזה בסדר גמור, כל אחד ומשהו מחפש ואוהב. עם זאת, עכשיו כמשפיענית, אפילו שיש לה 100,000 עוקבים, הערך שלה לא מאוד גבוה. זאת אומרת, חברת אופנה לא בכך תרצה לשלוח לה בגדים, שהיא תפרסם אותם. חברת איפור לא בכך תרצה אותה פרזנטורית, אפילו שהיא מאוד מאוד מוכרת. היא מוכרת בקרב אוכלוסייה שהיא קצת פחות רלוונטית. לכן זה Vanity Matrix, זה לא באמת אומר כלום. אוקיי? אותה מאמנת כושר, או אותה דוגמנית בגדי ים, היא יכולה להעלות שני פוסטים שונים. ניקח את הדוגמה של מאמנת הכושר. מאמנת כושר יכולה לתת לנו פוסט מפורט עם 5 טיפים איך לבנות את גוף החלומות. והוא יהיה מפורט, מבוסס מחקרית, מדעית, מניסיון של עשרות שנים. מדהים. ויהיה על הפוסט הזה 100 לייקים. לעומת זאת, יהיה לה פוסט עם בגד ים, פשוט היא נראית טוב, ואז יהיה לזה 1,000 לייקים. ואז מה היא תחשוב? רק רוצים לראות עם בגד ים, אז אני אצטיין רק בבגד ים ואני אפסיק עם הטיפים. אבל אם אנחנו נבדוק בפועל, נגיד מה הביא לה את הלקוחות, את המתאמנות לאימוני כושר, אנחנו נגלה שדווקא הפוסט עם הטיפים, שאומנם היה בו 100 לייקים, אבל ל-20 זה הרלוונטי, ו-10 פנו ו-5 סגרו, אז הוא עבד לנו יותר טוב, והפוסט עם הבגד ים לא הביא כלום, חוץ מגברים ששלחו לה מה את עושה בערב. אז זה מה שנקרא Vanity Matrix, שזה, זאת אומרת, לא אמיתי. אבל בהתחלה חייב להניע את הגלגל, חייב שיראה שיש אנשים שאכפת להם ממה שאתם עושים. כי אם יש פוסטים ריקים, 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 אף בן אדם לא רוצה להיות שפן הניסיונות, והפרייר הראשון שמגיב, שמתעניין, שמעריץ. אתם ראיתם פעם מישהו מופיע על במה? ויש מארץ אחד בקהל שאף וכאילו רוקד ושמח. אחד, לא, זה כל הקטע שיש קבוצה. אף אחד לא ירקוד ברחבה לבד. צריך קבוצה, צריך שהמקום יהיה מלא. אוקיי, זה משהו שחשוב לציין. עכשיו, אם הזמן זה מתמלא, כמו מסיבה, בהתחלה אתם מגיעים למסיבה, מסיבה ריקה, הגעתם ראשונים. אבל זה נראה לכם מעניין, שילמתם כבר כניסה, אתם יושבים בצד על הכיסא, נכון, עם משקה, ככה, מחכים שהמסיבה תתמלא, הגיעו עוד אנשים, עוד אנשים, עוד אנשים, הכל מתחיל להתמלא, כולם ככה רגע מרקוד ראשון,
חבר'ה ככה מתחילים לרקוד, ואז כולם מצטרפים, כולם רוקדים. ככה, באמת קחו את המטאפורה הזו. זה בדיוק אותו הדבר עם, עם עוקבים, עם אנשים שמעריצים אתכם. אף אחד לא יהיה הראשון להעריץ אתכם. כולם ישבו בצד, יחכו שמישהו אחר ירקוד. תגרמו לאנשים לרקוד, תוציאו אותם לרקוד. זאת אומרת שאם יש לכם מועדון, אני אשכרה הכרתי מישהו שהעבודה שלו הוא כמו רקדן סמוי בחתונות, ויש להם קבוצה של ריקוד. אז כל מה שהם עושים זה להרים בחתונה. אז מגיעים קבוצה של איזה 5 או 10 אנשים, שפשוט רוקדים בטירוף ברחבה, ואז כולם באים לרקוד. זה באמת יש עבודה כזאת. אז תגייסו לעצמכם את הבן אדם הזה לאינסטגרם שלכם. זאת אומרת, 5 החברות האלה, שבכל פוסט יגיבו לכם, וואו, מושלם, אני אשמח עוד פרטים. גם תיקחו מהם, תבקשו מהם לשלוח שאלות. אוקיי, אני לפעמים שאני מגיבה לתלמידות שלי, וואי, זה מרתק, את יכולה לספר על זה עוד, כאילו דברים כאלה, בשביל שהיא תוכל להשתמש גם בתגובה שלי כמדבקה, והיא תוכל לענות על זה בסרטון נפרד. מה זה אומר? גם בטיק טוק וגם ברילס, יש לנו אפשרות לשמור תגובה, ולענות עליה בתשובת סרטון. ודווקא זה עם הרבה הרבה יותר אינגייג'מנט. אני אסביר למשל, מישהי מגיבה, כמו נגיד באמת 5 הדרכים לבנות את גוף החלומות לדוגמה, אז אני מגיבה, וואו, ואיך מבודדים את שריר הישבן, סתם דוגמה, ואז היא יכולה לענות על זה בסרטון נפרד, היי סתיו, תודה ששאלת. אז בשביל לבודד את השריר הזה, אנחנו נרצה לעשות תרגילים שהם מיועדים לאזור הספציפי הזה, ואז היא יוצאת מומחית, היא כבר בן אדם שהוא עם סמכות, כי שואלים אותה שאלות, ואז התכנים האלה מייצרים עוד טראקשן, אני מגיבה לה שם תודה רבה על התשובה, אז אנשים רואים שהיא עונה לשאלות, אז שואלים אותה באמת שאלות. הגלגל מתחיל להתגלגל, אוקיי? ככה מתחילים. עכשיו דבר נוסף, שראיתי מומחה שיווק ממליץ עליו, לי אישית אין זמן לשטות הזאת, אבל זה לא רעיון רע מה שהוא אמר. הוא אמר, תפתחו 3 דפים מתחזים, שהם יהיו ההייטרים הכי גדולים שלכם. ואני רואה שיש שאלות, תכף אני אענה עליהם, שאני אסיים להסביר. וואי, עוד מלא אנשים הצטרפו. תפתחו 3 דפים מתחזים, לאנשים שהם יהיו ההייטרים הכי גדולים שלכם. ובהתחלה אמרתי, מה זה הטיפ הזה? מה זה הטיפ התמו הזה? ואז נזכרתי, בוא נעליתי לא מזמן סרטון, שאני מכינה מפאקינג 40 חליפה, 3 חלקים, ומנעליים אני מכינה מכוך, וזה כאילו באמת משהו מאוד מושקע ומטורף, והסרטון הזה קיבל 8,000 צפיות, שכאילו עבורי לכמעט 100,000 עוקבים בטיק טוק, זה ממש ממש קצת. ולא שווה את ההשקעה שהקדשתי, בדרך כלל סרטונים של דברים שאני מכינה עם 200-300 אלף צפיות. אז מישהו הגיב שם, כאילו הכנתי מכוך מנעליים, אז הוא הגיב שם, לא חבל על הנעליים, לא חבל על הגרביים, כאילו פשוט היית קונה חדש. עכשיו מן הסתם שזה לא מרגש אותי, מן הסתם שהאומנות שלי זה כאילו, אם הייתי קונה חדש, אז לא הייתה פה שום אמנות, אולי. אז כן, החלק מהאמנות זה לפרק את הנעל ולהרכיב הנה משהו חדש לגמרי שזה מכוך. אז בעצם, אתם יודעים מה עשיתי? תבינו איך בעצם כמה זה עובד פסיכולוגית, העניין של ההייט. אתם לוקחים, לקחתי את אותה פיסת תוכן, את אותו סרטון בדיוק, עם אותו שיר, איך אני מכינה את הבגד הזה? רק הפעם שיתפתי את זה עם התגובה שהוא כתב, זאת אומרת, על הסרטון של ה-8,000 צפיות, לקחתי מה שהוא הגיב, של למה פשוט לא לקנות חדש. שיתפתי את זה עם אותו סרטון בדיוק, והפעם לדעתי כמה 150-200 אלף צפיות. אותו סרטון, אותו שיר, אותו דבר, רק עם המדבקה הזו. למה? כי עכשיו זה פתח דיון. מה, למה שהיא תקנה חדש, זה אומנות, צודק, תכלס, כאילו פתאום נהיה על זה שיח. עכשיו אני, מה אכפת לי? אני קיבלתי מזה עוקבים חדשים, פניות חדשות,
צפיות חדשות, הכרה, כאילו הגלגל התחיל להתנוע, אוקיי? אז בסופו של דבר ההייט כן מניע. אז מה שהמומחה שיווק הזה אומר, קחו שלוש דפים שיהיו ההייטרים שלכם. בתכלס, יש כל כך הרבה הייט בטיק טוק, שאני לא רואה צורך לפתוח דפים, אני מקבלת הייט גם ככה. ושוב, זה לא מזיז לי, אני לא מתרגשת מזה, אני רק משתמשת בזה ככלי בשביל להניע את הסרטונים שלי. אלף פעם צחקו על הדברים שאני מכינה, את לא יודעת להכין שום דבר חוץ מתיקים, את לא יודעת להכין שום דבר חוץ מדברים מגרביים, באמת כל דבר תחת השמש כבר כתבו לי. אז מה שעשיתי, זה כל פעם שיתפתי את הסרטונים האלה עם מה שאני מכינה, וקיבלתי פשוט אנשים שמגינים עליי, אנשים שמקללים אותי, וזה יוצר, מבהיר את התגובות. אז אני רוצה שתיקחו את זה בחשבון, ופעם הבאה שמישהו אומר לכם משהו, אל תיקחו את זה קשה, אל תיקחו את זה, רק קחו את זה כהזדמנות ליצור אינגייג'מנט. עכשיו, שמתי לב שגם מפורסמים עושים את זה בכוונה, ואני ראיתי את הטריק הזה, קורה ממש השבוע מתחת לאף שלי. אני ראיתי פרסום דרך אגב, זה שיטה שתבינו כאילו כמה הם משחקים לנו בראש ומשחקים לנו בתודעה. ראיתי פרסום של איש עסקים עשיר שנצפה מבלה עם דוגמנית בת 23. איזשהו מישהו מפורסם עם איזושהי דוגמנית אנונימית לגמרי בת 23. בעצם כותבים, האיש עסקים הזה שהתגרש לאחרונה נצפה עם מישהי צעירה ממנו, לאחר בירורים התברר שזאת הדוגמנית. בת ה-23, מסוכנותה נמסר, כי ככה וככה וככה. עכשיו, מה כל התגובות היו? אם היא בת 65 והיא בת 23? כל התגובות, איך, מה היא מוצאת בו, בטח רק את הארנק שלו, מה יש לו לעשות עם בנות כאלה, טוב שהוא לא לקח אותה מגן חובה, קיצר, אתם יודעים, כל הכללות של הישראלים, כי זה מטריף אותם. מה נוצר פה מהדבר הזה? למחרת אני רואה פוסט או בדף הזה של החדשות או בדף אחר שראיינו את הבת שלו וראיינו כאילו וביקשו את התגובה של הבת שלו וביקשו את התגובה של הדוגמנית. הבת שלו אומרת מה פתאום, אבא שלי חברמן, כל אחת עכשיו שנכנסת איתו לאוטו איתו במערכת יחסים, גם החברות שלי לפעמים נוסעות איתנו באוטו, מה לכל אחד עכשיו, אז מחר תדביקו לחברה שלי מערכת יחסים איתו, מה נראה לכם? ואותה בחורה מגיבה, אני לא מאמינה איזה דברים כותבים עליי, זה ממש לא נכון, ככה וככה, מה אנשים נעשו בשביל רייטינג, בלה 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 בלה. בקיצור, טוענים שלא היה ולא נברא. האמת היא לא רלוונטית, זה לא משנה מה קרה שם, הם היו ביחד, לא היו ביחד. הם פשוט עשו פה הקיצה של 60 שניות של רייטינג, כי באותה שנייה כולם היו רותחים, שנייה יש פה קטע במלון, שאם אני לא זזה אז האור נחבא, זה יפה, זה שומר על אנרגיה. הם עשו פה הקיצה ב-60 שניות של רייטינג, כי עכשיו יש פה דוגמנית אנונימית, שלא שמעתי עליה בחיים, שאף אחד לא שמע עליה למען האמת, ופתאום כולם יודעים מי היא. למה? כי הדביקו לה רומן. עכשיו, וגם יצא מזה יפה, כי ממש יום אחרי זה, אחרי שכל העולם קילל אותה, ורצה לראות מי היא לעזאזל, כולם חוזרים בהם, וגם מגבים את זה באמצעות התגובה של הבת שלו, ואומרים, לא היה ולא נברא. ואז אין לך מה לעשות עם המידע הזה, כי את אומר, טוב, הם פרסמו שלא היה, וגם הבת שלו אמרה שלא היה, אז כנראה לא היה. אבל עכשיו אתה כבר זוכר את השם שלו דוגמנית. ועכשיו יהיה לה עוד סקנדל. כזכור, הדוגמנית בת ה-23, מהפרשייה עם ההוא, נתפסה מעורבת בפרשת סקס סמים ורוק אנד רול, לא יודעת מה. ואז השם שלך כבר נצרב לה בתודעה, ואז אפשר להכניס אותה בכניסה השנייה לאח הגדול, ואז אפשר לתפור לה קמפיין, ואז אנשים מתחילים לזהות אותה. משחקים לנו בראש וממציאים לנו אלף דברים.
כל הסוכנויות עושות יד אחת עלינו בשביל לקדם אנשים על חשבון העדר שאנחנו, עדר עם עין. כי אנחנו מתלהמים על המקלדת. היא בת 23, מה היא עושה איתו? מעולה לה, מעולה לה, זה בחורה אנונימית, שהיא יכולה להצטלם כל החיים שלה לקמפיינים, וללכת להתאמן, ולהיות הכי יפה בעולם, ולאף אחד לא יהיה אכפת. אבל ברגע שמשלבים הייט, שהיא הולכת עם מישהו מבוגר בשביל הכסף, שהיא התערבה בככה, שהיא התערבה בככה, היא רלוונטית. היא עולה לנו לתודעה. כמה אנשים עשו סקנדלים ועלו לנו לתודעה? אתם חושבים שקים קרדשיאן, נשיא הכישרון, היא התפרסמה מקלטת שאלוהים ישמור מה היה שם? שהם הדליפו בעצמם? כי זה מבחינתם הדרך שהם מכירים להתפרסם, ליצור סקנדל. וככה זה ממשיך וממשיך, וראיתי אותו דבר עכשיו, אנה זק סירבה להופיע עם נועה קירל בפארק הירקון, אחרי זה עוד פוסט שמתחרה, מה פתאום לא סירבנו, פשוט לאנה זק היו קמפיינים בחול, לא הספקנו להגיד כלום, וכבר הוציאו הודעה לעיתונות שסירבנו, זה חרטה בפיטה, כל החרטה הזה מטומטם, זה פשוט ליצור שיח ולקדם את ההופעה החדשה של נועה קירל, זה לעלות לאנה זק ואנה קירל, זה פשוט בגלל שנתעסק כל היום במקלדת, מה? למה שהיא לא תופיע איתה? איזה חוצפנית זאתי? איזה מגילה זאתי? איזה... זה פשוט בכלל שלהכניס לכם תודעה של נועה קירל יש עוד הופעה. צריך שיקרה משהו מטורף. ראיתי גם שהזאתי מהאירוויזיון סירבה להופיע בארץ, כולם סירבו להופיע. זאתי סירבה, זאתי סירבה, זאתי סירבה. למה? שבכלל תשמע שלנועה קירל יש עוד הופעה. עכשיו, מאיפה תשמע על זה אם אתה לא רואה את זה בחוץ? כי רק מהפוסטים של ההייט, מכל הדפים האלה של החדשות. אז אם אתם רוצים, באמת, כאילו אני ראיתי גם איזושהי מומחית שיווק שאומרת, הדרך שלה להתפרסם השנה, זה לשלם לכל הדפי חדשות האלה ולהדביק לעצמה כל מיני שמועות, בשביל שידעו מי. ומה הדוגמאית הזאת למשל, שהדביקו לה את הרומן עם הבן אדם המבוגר? היא סגרה את הדף שלה על פרייבט. ומה קרה? באו מכל הדפי חדשות, חיפשו את השם שלה, ועקבו אחריה באינסטגרם כדי לראות מי, איך היא נראית, אם היא יוצאת. יצר הסקרנות הוא חזק, זה העלה לה בבת אחת לדעתי איזה 10,000 עוקבים. אז באמת ראיתי שזה אסטרטגיה לכל דבר, של כל הדפי חדשות, בשביל לעלות, של כל כאילו סוכנויות, לעלות מיוצגים שלהם, שהם אנונימים לגמרי, זה להדביק להם כל מיני פרשיות. תראו את דיאן שוורץ מהאח הגדול, נכנסה כאנונימית, עשתה שם סדום ועמורה, לא שצפיתי בזה, פשוט אני רואה מה, זה קופץ לי כל הדברים האלה באינסטגרם, ויצאה משם 250 אלף עוקבים, עם שער, עם כל מיני קמפיינים, פתאום היא כאילו, היא משהו, והיא לא הייתה מצליחה להשיג את זה, אם היא פשוט הייתה יושבת רגל על רגל, והייתה חמודה. למשל, מריה דומארק, דוגמנית גם מהממת לכל הדעות, שנכנסה לאח הגדול, ישבה רגל על רגל, הייתה חמודה, ישבה כמו לולב, וזה לא תרם לה לקריירה, אף אחד לא זוכר אותה. אוקיי? אז קחו את זה בחשבון, שההייט, שוב, אם אתם עושים את זה מהדפים המתחזים שלכם, אז אתם שולטים על מה שנאמר, ושוב, תתנו לזה, כאילו, אל תתביישו מזה, ותתנו לזה לתדלק, את השיח סביבכם. ברגע שיש איזשהו שיח מעורב כזה סביבכם, אתם מאוד יכולים לקדם את עצמכם. בואו נראה קצת שאלות. רוני, מה לגבי תמונות? זה עדיין רלוונטי או רק סרטונים? תראי, בשביל לקדם את עצמך היום, לאנשים מאוד אכפת מה יש לך להגיד, מה יש לך לומר, מה הדעות שלך, מה הטיפים שלך. היום מה שעובד זה וידאו. בטיק טוק בכלל אין לנו תמונות, ככה שזה לא רלוונטי. אני הייתי מתמקדת בווידאו. אם את רוצה לעלות תמונות, תעלי בשביל הכיף, אבל זה לא הכרחי בכלל, את יכולה לעלות נטו סרטונים. אוקיי? אז גם אנשים קוראים תגובות על סרטונים, על תמונות פחות, כי על תמונה כל התגובות זה איזה מהממת את, איזה מושלמת את, זה לא מעניין. על סרטון אפשר ליצור שיח. כותבים לי כאן, פחד מחשיפה, ביקורת מההורים וחוסר תמיכה. אני חסמתי
את ההורים שלי מלראות לי את הסטורי, אני לא רוצה שהם יראו את זה, זה מביך אותי, זה משפיל אותי, אם הם יראו את זה, אז אני לא יעלה כלום בכלל. אז זה לא אמרתי לחסום אותם לגמרי, אבל פשוט לחסום אותם מהסטורי, כאילו כדי שלא יעקבו, וגם את שאר בני המשפחה, זה פשוט לא נעים לי, וזה מונע ממני לפרסם. ולמשל, סתם, האמא של האקס שלי אצלי בפייסבוק, ואתם יודעים, אז לכן זה מאוד מקביל אותי במה לעלות. ולצערי, מה שקרה זה שפשוט התחלתי לכתוב פוסטים וכל הזמן לחשוב מה היא תחשוב עליי. ואז התחלתי להתאים את השפה שלי ולהתאים את התמונות שלי ולשנות את הכל, עד מצב שכבר הייתי כל כך לא אני והיה לי כל כך לא כיף, שפשוט נטשתי את הפייסבוק לגמרי, וחבל, כי יש לי שם הרבה חברים והרבה לקוחות הגיעו אליי דרך הפייסבוק, והיום הוא נטוש אצלי לחלוטין. אז הפחד הזה יכול לגמור לכם את היצירה, ולפעמים צריך פשוט לחסום את האנשים מלראות את התכנים, או פשוט לפתוח דף חדש שהם לא יודעים עליו. אוקיי? בת 15 לא מנהלת כלום, רוצה להתפרסם כדי להרוויח כסף מאיך שאני נראית, בעיקר באינסטגרם וטיק טוק, רוצה מאוד לדגמן, אבל לא יודעת איך, כי כל פעם שפניתי לסוכנות הייתי שומע דברים עליהם, ולא הייתי יכולה לסמוך. אז אני אעשה לך קיצור דרך, לך ולכל מי שרוצה לדגמן או ללכת לסוכנות. אני אישית לא בסוכנות, לא מרגישה צורך בסוכנות, אולי זה כי בניתי את עצמי לבד, אבל ברור שסוכנות יכולה לעזור, אבל זה מאוד תלוי איזה. אז אני אגיד לך בקצרה על איזה סוכנות כן לסמוך. רק קמתי. אני בחופשה, מה לעשות? סוכנות, קודם כל, הנחת היסוד שצריכה להיות לך, זה שסוכנות לעולם לא תבקש ממך כסף על להיות מיוצגת בה, או על בוק, או על להשתתף בסוכנות. יש סוכנויות שכל המודל העסקי שלהן, הן בכלל לא סוכנויות, הן לא עושות כסף מדוגמנות, מדוגמניות שלהן, הן פשוט עושים כסף מלצרף את הדוגמנים החדשים. בא מישהי, אומר לה, וואי, יש לך מלא פוטנציאל, אבל אין לך בוק, בואי נצא להם לך בוק, רק 7,000 שקל, ואז נוכל להציע אותך ללקוחות שלנו. אנשים מתפתים ומשלמים כסף. וזה משהו שקורה בהרבה הרבה סוכנות, האמת גם בסוכנות קצת יותר רציניות. אז אף סוכנות שרוצה אותך לא תיקח לך כסף לבוק, זה לא משהו שהוא קיים בסוכנות רצינית. כמובן שבוק באמת עולה כסף לסוכנות, הם משלמים לצלם, משלמים למאפרת. אז הדבר הכי נמוך שאפשר יהיה למצוא, זה שסוכנות תגיד לך, תקשיבי, בואי בחינם, נעשה לך את הבוק, אבל בעבודה הראשונה שלך אנחנו נתקזז. מה זה אומר? שנגיד הבוק השווי שלו 2,500, אז נגיד העבודה הבאה שלך תהיה 5,000, אז נוריד לך ממנה את ה-2,500 שהבוק עלה. זה משהו ששמעתי שעושים, וזה קצת יותר מקובל, אבל שוב, זה מעבודה הראשונה, זאת אומרת לא לקחו לך שקל מ-day one ועשו את ההשקעה הזאת בך כי מאמינים בך. סוכנות שמאמינה בך לא תיקח לך כסף. אז כבר סוכנות שמבקשת ממך כסף, זה 1,000% נוכלות, הם לא מאמינים בך בשום צורה ואופן. דבר שני, את צריכה לבדוק על כל סוכנות, לראות מי יוצגות בסוכנות הזאת, מי אלה, לדבר איתן אישית, ולשאול האם את מרוצה מהסוכנות, את לא תוכלי לדעת עד שלא תדברי מי יוצגות. אני לפני כל סוכנות שרציתי להיכנס אליה, דיברתי מי יוצגות, והאמת שבסוף בגלל זה לא נכנסתי לאף סוכנות, כי שמעתי רק דברים רעים על כל סוכנות. הציעו לי להצטרף לאליט בזמנו של שי אביטל בתור טלנטית, אני לא דוגמנית בשום צורה, אני גם לא רוצה להיות בתור טלנטית, שזה כאילו משפיענית כזאת, ששוב גם משפיענית עושות מלא מלא קמפיינים, וזהו, ולא אהבתי את ההתנהלות, והיה עוד סוכנות ועוד סוכנות ולא אהבתי את ההתנהלות, והחלטתי פשוט לנהל את עצמי לבד. עד היום אני מקבלת כל מיני הצעות מסוכנויות, לא דחוף לי, יש לי מספיק עבודה, אני עושה קמפיינים לחברות הכי גדולות בעולם גם ככה, מוגלר, עכשיו דיזל שאני הולכת להשתתף בקמפיין שלהם, סמסונג, כל הדברים האלה. שחר כותבת, קרה לי לצערי. אז קודם כל אני מאוד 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 מתבאסת לשמוע שאנשים נפלו בזה, שאנשים מעברים אתכם עם איזשהו חלום.
זאת אומרת, יש גם הבדל, אוקיי, שלא תתבלבלו, בין לעבר אתכם עם חלום, לבין משהו אחר שמציעים לכם בכסף. הרבה דברים עולים כסף וזה טוב להשקיע בעצמכם. אבל הרבה פעמים אומרים לכם, הבוק זה 7,000 שקל, אבל הבוק בתכלס אמור לעלות איזה 2,500. ואתם יכולים בחוץ לבחור את הצלם, לבחור את המאפרת, לבחור את הסטייליסט, ולעשות בוק הרבה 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 יותר טוב ממה שיתנו לכם בסוכנות הזאת. זה אחד. אז אם יש לכם סוכנות מסוימת בראש, לכו תשאלו בנות שמיוצגות בסוכנות, ותשאלו אותן אם הן עובדות. תסתכלו להן באינסטגרם, תראו אם הן עובדות. ורק אז תחליטו אם זה שווה את זה. מיקה שואלת, אז איך אני יכולה לעשות את זה בלי סוכנות? אז אני אגיד לך איך אני עשיתי את זה. כמובן שאם הייתה לי סוכנות, אולי הדרך הייתה קלה יותר ופשוטה יותר. אני לא יודעת מה הנתונים שלך, וכמה באמת יש לך פוטנציאל להיות דוגמנית או לא. לצערי הרב, אני לא מרגישה בנוח להגיד למישהי בפנים, את כן דוגמנית או את לא דוגמנית, את תהיי דוגמנית, את לא תהיי דוגמנית. זה לא מסמכותי, אבל כשאני רואה מישהי, מספיק לי שתי שניות כדי לדעת אם יש לה חומר להיות דוגמנית או לא. יש תווים מאוד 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 ספציפיים שיכולים להצליח בעולם הדוגמנות. מאוד מאוד ספציפיים. אוקיי? זה גובה מסוים, זה מבנה גוף מסוים, זה מבנה פנים מסוים. ואם אין לך את השילוב של כולם, או אם אין לך איזשהו סמן אחד חזק, אין לך סיכוי להיות דוגמנית שלא ינצלו אותה. מה זה אומר? זאת אומרת, יש לך אולי, אולי, אולי הזדמנות להיכנס לאחת הסוכנות החלשות יותר, שזה שוב אומר שלא תהיה לך ממש עבודה. ברור שאפשר לשנות, אני פגשתי מישהי שהייתה לא מדהימה בעיניי, והיא ירדה הרבה במשקל, ואז היא כן התאימה למבנה גוף שצריך. אפשר לשנות את עצמנו חיצונית, וכן אולי להתאים לסוכנות. אבל כדוגמנית קלאסית, את צריכה תווים מאוד ספציפיים. אני לא יודעת איך את נראית, שוב, זה גם לא מסמכותי להגיד לך אם את כן או לא. אבל אם אתם לא בתווים האלה, אז רק ינצלו אתכם, ואין לכם סיכוי לעבוד יום אחד בחייכם. כדוגמנים קלאסיים, אני שוב מחזקת דוגמנים קלאסיים. דוגמנים קלאסיים זה קולב, זה עצם הנראות שלכם. אם עכשיו יש אותיות קטנות, אם אתם הופכים להיות משפיענים, אתם הופכים להיות חזקים ברשת, אנשים מכירים אתכם ברשת, כל זה מתבטל. את יכולה להיות כמה מכוערת שאת רוצה, זה לא משנה איזה משקל את, איזה מבנה גוף, איזה פנים. לא משנה בכלל. למה? כי את מביאה קהל, את מביאה הכרה. לכן אני עובדת כל כך הרבה. כי זה לא משנה הגובה שלי. זה לא משנה אם אני יותר עזה או יותר מלאה. זה לא משנה אם יצא לי 1,000 פצעים על הפנים. אני עובדת מסיבה אחת ופשוטה. אנשים קונים לא את הנראות שלי, כאילו גם זה חלק במכלול, אבל זה לא הכל. אנשים קונים את הקהל שלי ואת השם שלי, והם רוצים להשתמש בשם שלי. וזה כל ההבדל. אז איך לעשות את זה לבד בלי סוכנות? ודרך אגב, זה לא סותר, כי היום גם סוכנות, הגעתי לאיזושהי סוכנות, והחוזה שנתנו לי, שם, טלפון, גיל, מספר עוקבים. זה מופיע ראשון לפני כתובת, לפני אימייל, סבבה? זה הדבר שכל הסוכנויות היום מחפשות. תיכנסו לכל סוכנות, אפילו לסוכנות יולי, שהיא מאוד מוכרת בתעשיית הדוגמנות, ואתם תראו שיש להם שם גם טלנטים, אוקיי? מתחת לדוגמניות יש להם קטגוריה שזה נקרא טלנטים. טלנטים זה זמרים. למשל, נועה קירל היא לא דוגמנית, אבל היא פרזנטורית, נכון? של פומה, של אירוקה, של כל מיני חברות. למה? בגלל שהיא טלנטית. זאת אומרת, היא מוכרת לציבור כזמרת, לכן היא יכולה להיות גם פרזנטורית של כל מיני חברות. אוקיי, היא מהממת, אבל היא לא דוגמנית קלאסית. גם אני לא דוגמנית קלאסית, רובנו לא דוגמנים קלאסיים ולא נהיה, כי זה 0 נקודה משהו אחוז מכלל העולם. וזה בסדר גמור, לא צריך להיות הכי יפה בעולם בשביל להיות פרזנטורית של דברים. אני על יום צילום מקבלת יותר כסף מדוגמנית קלאסית. זאת האמת. אז מה שאתם צריכים לעשות זה לעבוד על הרשתות החברתיות שלכם. איך עובדים על הרשתות החברתיות שלנו? אוקיי, בואו אני אעזור לכם.
כל מה שאמרתי היום זה דברים שאתם צריכים לעבוד עליהם, להתחיל לבקש מחברים ומשפחה להניע את הסרטונים שלכם. עוד לפני שאני בכלל מדברת על אסטרטגיה תוכן, צריך להיות אנשים שיתחילו להניע את הסרטונים שלכם. וגם כן להבין שתגובות הייט זה חלק מהקטע, וכמובן לשתף בסטורי את כל הסרטונים שאתם מעלים, כמה פעמים שצריך בשביל לתת לזה בוסט, אם יש לכם עוד דף נוסף, לשתף לסטורי בדף הנוסף את הסרטונים, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, עוד משהו שחשוב לדעת, כל מה שאמרתי עכשיו זה אסטרטגיה איך לפרסם את התכנים ולהשיג יותר חשיפה. לא אמרתי כלום על אסטרטגיית התוכן עצמה. מי שרוצה להשתתף במחזור הבא שלי, בקורס המדיה מונסטר ב-30 לשביעי, אני אכתוב לכם את זה כאן בצ'אט, נפתח לנו מחזור נוסף, ואני אוכל לעבוד ביחד איתכם אישית על אסטרטגיית התוכן שלכם, על איך להצליח ברשת. אוקיי? אני לא לוקחת כל אחד, זה רק מה שנקרא הטובים לטייס. מי שרוצה לשמוע פרטים, לראות אם אתם מתאים לתוכנית, לראות אם אני יכולה לעזור לכם אישית לצמוח ברשתות, להשיג את כל מה שאתם רוצים, אם זה להתקבל לסוכנויות, אם זה לקדם את הרשתות שלכם בשביל לפתוח עסקים שהם יותר חזקים או לקדם עסק קיים, תשאירו לי פה טלפון בצ'אט, נחזור אליכם מהר ונבדוק איזושהי התאמה. ציפי שואלת, יש לך עוד תוכניות חוץ מזה? יש לי גם את הליווי האישי. זה כבר ייעוץ עסקי אחד על אחד. אם אתם כבר בשלב יותר מתקדם שאתם צריכים ייעוץ עסקי, אז גם זה משהו שקיים. את יכולה להשאיר פה מספר ונגיד לך מה מתאים לך יותר. אוקיי? יש כאלה שלוקחים גם וגם, כמו דנה למשל שפה בהדרכה, ויש לי עוד תלמידות שלוקחות את שתי התוכניות ביחד, לקבל את כל המכלול, גם הקורס סושיאל וגם הייעוץ העסקי. זה בעצם הכי משתלם, וגם יש מחיר טוב למי שלוקח את שניהם. יש פה עוד שאלות, אז שנייה אני אתחיל לענות.